לכל המשפחה, האורחים והחברים. תודתי לכם מקרב לב, שבאתם מקרוב ומרחוק לשמוח בשמחתי. שמחת בר המצווה וקבלת עול מלכות שמיים. זה היום עשה אדוני נגילה ונשמחה בו, ומן הראוי לברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ברשותכם אביע בפניכם ביומי הגדול הזה, בו שמחה וגיל ממלאים את ליבי. עומד אני בפתח תקופה חדשה בחיי, סוף תקופת הילדות וכניסה לתקופת הבגרות והאחריות. בהוקרה והערכה רבה מקדם אני את בני המשפחה כולה, סבתות, דודים, דודות ואורחים נכבדים, על כי הואלתם לכבדנו בהשתתפותכם בשמחתנו וללוותנו בברכות בצאתי לדרכי חדשה. אתפלל ואודה לאל עליון שיאיר את עיניי בתורה ובחוכמה וייתן בי כוח וחי למלא המוטל עליי. י"ג שנים הם שנותיי, והנני עומד בפתחו של פרק חדש בחיי, על דרך חיים, על אמונה באלוקים, קיום המצוות והחוקים, על הענקת זכות הבחירה כדי שאבחין בין הטוב לבין הרע, כדי שחלילה לא יחצה את הגבול, שתמיד אשאף לרצוי. זוהי כמובן דרך התורה, שאת דרכי תאיר בכל שעה ושעה, שאקיים כל מצווה ואעלה מעלה מעלה במעלות התורה. בתפילין של ראש יש 4 פרשיות המונחות ב4 בתים, ובתפילין של יד יש 4 פרשיות המונחות בבית אחד בלבד. רמז לכך כי בדברים הקשורים למחשבה לראש אפשר להיות חלוקים ולהביע דעות שונות, ואילו בדברים הקשורים למעשה ליד אנו מצווים להיות מאוחדים ולקיים את המצוות כהלכתן. ביום זה מקבלות ברכותיי משמעות מיוחדת, כמה מילים וכמה תודות. בראש ובראשונה להוריי היקרים, תודה מיוחדת